יכלו להגיע רק עד המדרגה השביעית. כבר בן גוריון כתב על חברון שהיא אחותה וקודמתה של ירושלים. אחותה בקדושה וקודמתה שהיא נרכשה אולי 1,000 שנים לפני שדוד קנה את ירושלים. אני רוצה גם להודות לארגון עמיתים לטיול שפרסם את הסיור הזה והגיע לציבור רחב שיכול בזכות זה לטייל פה בחברון. אני רוצה עכשיו שקצת נדמיין את המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו. בשנת 1965, בערך שנתיים לפני שמלחמת ששת הימים, לא הייתה פה רחבה. המקום הזה, עד מערת המכפלה, עד המצודה הצלבנית שאנחנו עוד מעט נראה אותה, היה מאוכלס בצפיפות גדולה, כמו שאנחנו רואים במבנים שכאן לצדנו. חוסיין הגיע אליו איזה יועץ מצרי, שאמר לו, תראה, חברון, עיר כל כך פרימיטיבית, אם תהרוס את הבתים פה ויראו את הקיר של מערת המכפלה, תוכל להביא לפה תיירים. הוא היה מלך צעיר, נראה לי פחות מ-20, נותן הוראה והורס פה שכונה ערבית שלמה ויוצר לנו את הרחבה. מה קורה מדביב? יש לנו נשאר שכונה שכמו שאתם רואים, קצת לטעום שהרבה ממנה חרבה, בעיקר בעקבות רעידות אדמה, ובואו נראה מה קורה שם עכשיו. נמצאים פה בשולי שכונה שנקראת הקסבה המזרחית, ואני רוצה שתשימו לב ללוח שיש כאן שמופיע על הקיר ונמצא פה בהרבה מאוד מקומות שנותן לנו קצת הבנה מה קורה פה עכשיו. אם תתקרבו תוכלו לראות קצת מחוק, אבל אפשר לראות תמונה של מערת המכפלה ולידה כתוב אותיות אנגליות HRC. HRC זה הוועדה לשיקום חברון, מישהו יכול לעזור לי לתרגם באנגלית, חברון, Rehabilitation Committee, אוקיי? הוועדה לשיקום חברון, ואתם יכולים לשים לב שמי שתרם את הכסף פה זה אספניול, ספרד. כלומר, הפרויקט הזה של הקסבה המזרחי ברובו ממומן על ידי ספרד, אבל לא רק, יש למעלה גם שילוט של כווית, ערב הסעודית ועוד מדינות שהשקיעו פה כספים, ואנחנו נראה בהמשך מי עוד והרבה מאוד כספים. וזה מביא אותנו לשאלה קצת, מה זה הארגון הזה HRC? אז פה אני אוציא רגע את ה... את הדפים. נכון, תודה רבה. אז יש לנו ארגון שהוקם על ידי יאסר ערפאת עם חתימת הסכם חברון. חסר פה את הדף הזה, לא נורא. מאמינים לך. אוקיי, עם חתימת הסכם חברון. בעצם הסכם חברון ב-1996-97 חילק את חברון כשרוב העיר 80% בשליטה ביטחונית ערבית, 20% בשליטה ביטחונית יהודית, שמתוכם רק ב-3% מהעיר מותר ליהודים לנוע, וזה המקום בעצם שאנחנו נלך בו היום. עם חתימת הסכם חברון, יאסר ערפאת הוציא צו נשיאותי להקמת ארגון שיטרפד את ההסכם, שאפשר להגיד הסכם שבדיעבד נתן בעצם לגיטימציה בינלאומית גם לזכות של היישוב היהודי להתקיים פה, אבל ברשות הפלסטינית פעלו בעצם למחיקת היישוב היהודי, וועדה לשיקום חברון זה אחד מהם, כשהם אומרים שהמטרות של הבנייה הזאת היא יצירת חגורת חנק דמוגרפית וביטחונית שתגרום לקריסתו של היישוב היהודי. ולכן נראה בכל המקומות שמסביב ליישוב היהודי בנייה של הוועדה לשיקום חברון במימון בינלאומי, ובעצם הבאת אוכלוסייה ערבית שתגור מסביבנו. אם אנחנו מדברים על האוכלוסייה של חברון, יש לנו בחברון חמולות
קורדיות וחמולות סעודיות, 110 חמולות בערך שמתחלקות ביניהם. פה אנחנו מדברים על אכלוס חדש, בדרך כלל ערבים שהגיעו מג'נין או משכם, הרבה מאוד עם עבר פלילי, לכן הצבא היום מתייחס למקום הזה כסלאם, כמקום עם הרבה פשע, אבל זה ההתנחלות הערבית שנמצאת כאן. מה התוצאות שלה? בואו נראה בהמשך. רגע, השבטים האלה, הם החמולות מהצפון, הם מסתדרים פה? כי אומרים שלא כל כך מסתדרים פה. לא כל כך מסתדרים, ולכן יש פה הרבה... זה ביניהם גם כן יש? הרבה מאוד. לפחות פעם בחודש יש פה רצח על רקע ריב חמולות. וחוץ מזה, מאבקים, מריבות פשע, בעיקר באזור הזה של הקסבה המזרחית. הרשות הפלסטינית. אז הם בכל זאת רצו... הם מקבלים דיור חינם, הם מקבלים תנאים טובים, שמביאים אותם לגור פה. כן. אנחנו נעצור כאן. זה האכלוס הזה, הוועדה לשיקום חברון התחילה עם הסכם חברון ב-67, זה אכלוס קצת יותר מאוחר, אולי כתוב על השלט, אולי 2006, אני לא זוכרת בדיוק, אבל הם עובדים כל הזמן, גם עד היום. כן, כן, אז ברשותכם אני אניח כאן, נוציא את ה... אוקיי, אז כאן יש לי תמונות שאתם יכולים להתרשם. שצילמתי את המקום הזה, קצת התקרבו שהאוטובוס יוכל לעבור. וואו. אני עוד מעט אכניס לתיקייה, תודה. יש פה תמונה, אתם יכולים לזהות את הרחוב פה, כשביניהם אנחנו יודעים גם מבנים שככל הנראה גרו שם יהודים, אין לנו תעודות רכישה, אבל אפשר להגיד שדי מקובל פה בחברון שהבתים שיש בהם הרבה מאוד שכבות של סיד כחול גרו בהם יהודים, ואנחנו רואים פה סימנים כאלה. אני גם פגשתי בן אדם שאמר לי שהמשפחה שלו הייתה גרה באזור הזה, אבל אין לנו היום תעודות בדיוק לדעת איזה בתים. מוטיבים על הבית? מה? מוטיבים יהודים. יש מוטיבים, יש מוטיבים, כן. כלומר, ברור שהיו גם יהודים שגרו פה, אבל אין לנו הרבה מידע חוץ מקצת סימנים באבן. פה אנחנו כבר רואים את הפינה הזאת. הפינה הזו לפני שהם שתלו את העץ וסגרו שם את החצר ועשו שם גינה ומקולת. עם השיפוץ שהם בנו פה, מרפסת חדשה, עוד מבנה, ובעצם התחלה של השיפוץ של הקסבה. מה שאנחנו מדברים זה באינתיפאדת הסכינים 2015 לאורך השנה, בתקופה של חנוכה, עומדים פה אנשים ומחכים לאוטובוס, ובחסות האכלוס הצפוף שעשו פה מגיע מחבל ודוקר למוות את גנדי קאופמן, שהוא הגנן של מערת המכפלה. הוא שלושה שבועות נאבק על חייו, עד שהוא לצערנו נפטר. גם בעקבות הרצח עדיין לא היה פה שינוי משמעותי בשטח, אבל כשאחר כך התחיל להיות אין סוף התנכלויות ליהודים, מכות וזריקות אבנים על האנשים שהגיעו למערת המכפלה וחיכו פה בתחנה, הצבא שם את הגדר הזה. אתם רואים את הגדר? גדר שבעצם סוגרת רק את החלק הזה של השכונה, כשאפשר לראות בהמשך, אפשר להיכנס ולצאת מהבתים ומהחצרות ומהסמטאות, אבל באזור הזה שמול תחנת האוטובוס ומערת המכפלה, הצבא גידר כדי להגן על האנשים שמבקרים במערת המכפלה. הדבר הזה הפך להיות קר פורה לארגונים שמכנים את עצמם ארגוני זכויות אדם, ואני אתן לכם קצת דוגמה מה הם עושים בזה. אם יש גדר, זה מאוד פוטוגני, מעמידים לידו ילדים עם שלטים וטוענים שפה אפרטהייד, ועושים פה הפגנות עם כל מיני ארגונים בינלאומיים כמו קוד פינק שבאים לתמוך בערבים המסכנים שסגורים מאחורי גדרות. מה שהשער פתוח ויכולים לצאת ולהיכנס חופשי, זה הם לא מראים. מתי השער סגור?
מתי שיש פיגועים, מתי שיש זריקות אבנים, נכון, חיילים? יש זריקות אבנים, אז סוגרים את השער, ובאחד המקרים האלה, ארגון שוברים שתיקה פרסם באתר שלו, ילדה ערבייה מסכנה לא יכולה להגיע לבית שלה, היא מטפסת על הגדר, אממה כמה דקות קודם היו פה זריקות אבנים והגענו על האנשים, זה לא מופיע באתר של שוברים שתיקה. ואם אני אלך צעד אחד קדימה, תודה רבה, לאן העלילה הזו מגיעה? מה שהראיתי לכם פה זה ארגון שנקרא Youth Against Settlement, צעירים נגד התנחליות, הקים אותו בשם איסה אמרו, שהוא סולק מבצלם בגלל שהוא השתתף בהפגנות אלימות, ואז הוא ארגין את, הקים את הארגון צעירים נגד התנחליות, יאס, והוא כתב מאמר בעיתון בארצות הברית שנקרא פאוורד, אם אני לא טועה, ישראל בונה גטאות לפלסטינים בחברון. אז תראו לאן הגיעה עלילת הדם הזאת. אני מתארת לעצמי שאנשים שרואים את זה בארצות הברית לא מבינים שזה כולה קטע גדר שבא להגן על אזרחים תמימים שבאים להתפלל במערת המכפלה. אז זאת הנקודה שאנחנו נמצאים בה ונותן לנו קצת טעימה להבין עם מה אנחנו מתמודדים פה מסביב. מה שאנחנו רואים כאן ממול, אתם רואים את השלט, בית המכפלה. תנועת ארכיבי, עמותה בשם ארכיבי, עושה רכישות של בתים כדי לאפשר ליישוב היהודי להתפתח. היום אין לנו אף מבנה דיור, הילדים שלנו מתחתנים, אין להם איפה לגור. ולהפתעתנו יש הרבה מאוד ערבים שרוצים למכור, על אף עונש המוות שיש ברשות הפלסטינית, עושים את זה דרך כל מיני מתווכים, אבל באופן פוליטי לא נותנים לנו לממש את זכות הקניין והרכישה, כשבית המכפלה הוא אחת הדוגמאות לזה. אחת הסיסמאות שהם כתבו אחרי שפינו אותם זה, קנינו, שילמנו, תנו לנו להיכנס, זה שלנו. ואני רוצה להראות לכם את אחד הצווים. איזה נקנה? לפני 2012, יש לנו פה צו שקיבל עורך דין דורון ניר צבי, ואחת הסיבות שאז בזמנו אהוד ברק פינה את האנשים מהבית, הוא מתאר ככה. ההחלטה הזו של הרשויות מבוססת על שיקולים שעניינם סדר ציבורי. כידוע, בעיר חברון נשמר סטטוס קוו עדין בין האוכלוסייה הישראלית והפלסטינית, כמו שאנחנו רואים מאחורינו. שמירה על סטטוס קוו זה מאפשרת קיום אורך תקין ומניעת אירועי חיכוך בין האוכלוסיות שעלולים להוביל אף לפגיעה בנפש, ולכן הוא מכריז על הבית הזה כשטח צבאי סגור והורה על הפינוי של התושבים היהודים. שר ביטחון, כן, עברו לא מעט שנים. מאז היה פה בכל המועד סוכות, אם אני לא טועה, חייל שנהרג בשם קובי גל, ממש מאחורי בית המכפלה, ואז נתניהו, ראש הממשלה, אישר כניסה לבניין, אבל הוא התנה את זה ברישום, אני חושבת שלא הוא עשה את זה, אלא גורמים אחרים, התנו את זה ברישום ראשון, שנמשך מאז שנים, כי כל ערבי יכול להגיש תביעה, ולוקח איזה חצי שנה על כל בירור של תביעה. באיזשהו שלב, אנשים פלשו ונכנסו בחזרה, ופונו, אבל הפעם היה גם משהו טוב בזה, בעקבות הפינוי של בית המכפלה, בעצם ניתן אישור לכניסה לבית רחל ולאה, שאנחנו נראה עוד מעט. בית השלום, מה קורה איתו? בית השלום היום מאוכלס. אז זה ריק? כן, אז זה הבית המכפלה ריק, בית השלום אחרי מאבק משפטי הוכח שנרכש כדין, והיום יש שם דירות שמוצעות למחירה. ואנחנו עכשיו נעבור למערת המכפלה. בואו. כן, שאלה? המכפלה, יש צבא שם? הוא פשוט נעול ואטום, אין שם צבא. מה עם הסברה נגדית? את כל הזמן מדברת על מה שהם... מה עם הסברה? בשביל זה אני עושה את הסיור וכתבתי את הספר. לא, אבל הוא לא קהל היעד שלך. כן. קהל היעד שלך זה ארצות הברית, זה... אני מסכימה איתך, מסכימה. בואו נעלה. כן. בואו נעלה. נכון?
זה שלך. כן. אנחנו נפיץ את הדבר. כן, בואו, בואו נתקדם. מקווה שלא יפריע ללומדים. אנחנו רואים פה את קיר מערת המכפלה, ונמצאים באיזושהי תוספת שבנו הממלוקים, המדרגות יותר מאוחר הירדנים, ואנחנו רואים מאחורינו שרידים של מבצר צלבני, שלכן הצבא קורא היום לעמדה הזו, עמדה צלבנית, שדרך אגב היה בה, אני חושבת, הכי הרבה סיכולים של פיגועי דקירה. מה שיש פה זה מאוד מעניין, ולכן עצרתי עוד לפני שאנחנו נכנסים. יש פה פריצה לתוך המבנה של מערת המכפלה, מבנה הרודיאני, פריצה מאוחרת, כנראה ממלוקית, שמראה לנו איך בנוי המבנה. אפשר לראות את האבני גזית מסוטטות בצד החיצוני, כשבפנים אין שום זכר לסיטוט, וגם אפשר לראות בפנים את האבנים שהיו מילוי בעצם בין שתי שכבות האבנים הגדולות, ואפשר לראות איזה עוצמה אדירה הבנייה הזאת של מערת המכפלה. איפה באמת היו הפתחים המקוריים שנכנסים למערה? זה בואו נראה. אוקיי. אתם יכולים בדרך להסתכל. מקום כניסה, אני לא יודעת אם יראה כולם, אבל מצאו פה גם כתובות, כתוב שם רבי יעקב, של הבנאים, אבל זה, אנחנו לא נתעכב על הכתובות, כי אנחנו רוצים להספיק עוד דברים. מה? בואו תתקדמו קצת, שיהיה מקום לאחרונים. אנחנו נמצאים פה ליד מקום שערבים קוראים לו הקבר של יוסף. יוסף, הערבים טוענים שפה קבור יוסף, ואנחנו יודעים שזה לא נכון, שיוסף קבור בשכם. זה בעצם מסגד שנבנה בצמוד למערת המכפלה, ומי שהיה בכנס מחקרי חברון ושמע את ההרצאה של דוקטור גרשון בר כוכבה, הוא מוכיח שאחד מהפתחים המקוריים של מערת המכפלה בבנייה ההרודיאנית זה היה הפתח הזה. איפה המערה נמצאת? אנחנו עוד מעט נדבר. היום יש איזשהו מסורת שפה קבור הראש של עשיו, אבל לדעתי זה בצד השני. בואו נמשיך. שלום, אמרתי שגרשון בר כוכבא טוען ששם זה הפתח המקורי שאורדוס בנה, הוא צילם את זה מבפנים, ורואים שזה נבנה כך כבנייה, כשער, ולא פרצה כמו שראינו בממלוקים. זה אחד מהשערים, הוא טוען שעוד שער נמצא כאן, איפה שאנחנו לא יכולים להיכנס. כל פעם מתרגשת מחדש כשאני מגיעה למערת המכפלה. כל תפילה שאנחנו מתחילים, תפילת 18, אנחנו מדברים על זכות אבות, ואנחנו זוכים
להיות פה היום במקום הקדוש הזה, פתח גן עדן אפשר להגיד. אני אספר לכם קצת גם מה יש פה היסטורית. המערה שקנה אברהם לא הייתה נראית בניין כזה גדול. אנחנו מעריכים שזה נמצא מתחת למבנה, מערה כפולה. היו פעמיים כניסות שככל הנראה ראו אותם, ואני עוד מעט אספר. אורדוס ככל הנראה לפני 2000 שנה בנה את המבנה האדיר הזה, די דומה בצורתו למבנה של הר הבית. אמרה לי מישהי שהיא מדריכה במנהרות הכותל, כשהיא רוצה להסביר לאנשים שדמיינו מה היה הבניין ההרודיאני על הר הבית, היא אומרת להם, תסתכלו על מערת המכפלה, זה בזער אנפין הר הבית. אפילו שמעתי דעה של איזה חוקר שהוא טוען שאורדוס בנה את זה כניסיון לבדוק איך זה הולך לפני שהוא בנה את הר הבית. לא יודעת מה המקור. יותר מאוחר, אנחנו מדברים על תקופה מוסלמית קדומה, ככל הנראה פה היה זה לצד זה מסגד ובית כנסת, שאפשר לראות כאן קצת על הקיר סימנים של איזשהו קירוי ככל הנראה של בית כנסת שהיה פה. בתקופה הצלבנית הייתה פה כנסייה, שזה בעצם מה שמאחורינו, זה סגירה של הצלבנים, שמה שהיום אולם יצחק זה בעצם בנוי ככנסייה. אנחנו מעריכים שהבנייה ההרודיאנית הייתה הקירות, הריצוף, אתם יכולים לראות אותו איזה גודל של אבנים, וכנראה גם המצבות שנבנו בשש מקומות באופן סימטרי, אבל ככל הנראה בלי גג. הקירוי הראשון אולי היה בית כנסת, אבל מה שהכי בולט זה הקירוי של הכנסייה של אולם יצחק. אחר כך הגיעו לפני כ-750 שנה הממלוקים. הממלוקים הפכו את הכנסייה למסגד והוסיפו את כל הבינוי שאנחנו רואים פה, אבנים באדום לבן, זה בינוי ממלוקי. גם על המצבות הם עשו ציפוי ממלוקי. אבל מה שהכי קשה לנו מהתקופה הזאת זה הגזרה של ביבס, שהוא לא נתן יותר ליהודים, או אפשר להגיד למי שלא מוסלמי, להיכנס לתוך מערת המכפלה. ומאז 700 שנה יהודים ממשיכים להגיע רק עד המדרגה השביעית, שזה הפך להיות כאקט של השפלה. כשנרד למטה אנחנו נסתכל על המקום. אפשר להגיד שבמשך כל השנים האלה, לפני שהיה את הפריצה כאן, לא נכנסו למערת המכפלה כמו שאנחנו היום נכנסנו. היו נכנסים משני הצדדים, איפה שהמדרגה השביעית, וגם מהצד המערבי יש אותו גרם מדרגות. 700 שנה שיש לנו תיאורים שכל השנים האלה המשיכו יהודים להגיע להתפלל במערת המכפלה עד המדרגה השביעית, במיוחד בתקופה של החודש אלול, הסליחות, ימים נוראים, עד כדי כך שמתואר שכמו אז גם היום הקהילה היהודית פה התפרנסה מתיירות. קראתי את סיפורו של יעקב זרחי שהוא מתאר שהוא היה מוכר גפרורים בתור ילד לאנשים שבאו להתפלל במדרגה השביעית, ומזה הוא התפרנס כל השנה. אז זה קצת דוגמה למה שהיה. נפגשתי עם יהודי בשם, שכחתי את השם, יהודי שעלה מפרס. הוא סיפר לי שסבא שלו עם חברים באו להתפלל מפרס, עשו טיול להתפלל במערת המכפלה, אבל לסבא שלו היה שם בעברית שהיה קשה לערבים לכתוב, קראו לו נפתלי, אז הפקיד באיראן כתב במקום נפתלי, כתב נפתעלי. וכשהם הגיעו למדרגה השביעית, הבן אדם שולף את התעודה, אומר, אני יש לי שם, אני ערבי, אני יכול להיכנס. הוא נכנס להתפלל במערת המכפלה, כשאף אחד לא יכול. וכשהוא יצא החוצה לחברים היהודים שלו, שלא נתנו להם להיכנס, הערבים הבינו שהיה פה איזושהי רמאות, והם מתאר שכמעט הרגו אותם, תכננו איך לשחוט את כולם, והם הצליחו לברוח ברגע האחרון. זה היה, הוא לא אמר לי שם, אבל אם הוא היה, עבד פה במשטרת חברון, אחרי מלחמת ששת הימים, אז אפשר לתאר את סבא שלו, פחות או יותר. היו שתי כניסות של לתוך המערה, מתחת לרצפה שאנחנו נמצאים בה היום. משה דיין אחרי מלחמת ששת הימים חשב לחלק את המערה לשתי מפלסים, קומה לערבים, לא להפריע להם, וקומה אחרת ליהודים. עלינו עכשיו
הרבה מדרגות כדי להגיע למפלס הזה, אולי 8 מטר, משהו כמו 3 קומות, מה יש למטה? ומשה דיין שולח את קצין המודיעין שלו, יהודה ארבל, לבדוק מה יש פה מתחת לרצפה, כדי לסדר מקום תפילה ליהודים, ויהודה ארבל לא מוצא שום פתח. חוץ מפתח הנרות, שפה יש לנו תמונה שלו, אבל הוא נמצא בעצם באולם יצחק בצד השני. פתח בקוטר 28 סנטימטר, הוא לוקח את הבת שלו, מיכל ארבל, ילדה בת 11, קושר אותה בחבל ומכניס אותה למטה עם ציוד צילום, היא מודדת את הכל בצעדים, וזה המידע הראשון שיש לנו מהתקופה הזאת, על מה יש מתחת מה יש במערת המכפלה. היא מגלה חדר שנקרא לו חדר הנרות לצורך העניין, ככל הנראה הוא מבנה חשמונאי שקדם למבנה ההרודיאני. היא מוצאת מסדרון, אפשר לראות כאן את הילדה שנכנסת פנימה, אתם יכולים להתקרב, המסדרון בגובה של מטר שהיא הולכת בו, ומדרגות בסוף המסדרון. כמה שנים אחר כך, קבוצה של מדריכים ממדרשת חברון רואה את הסרטוט של מיכל ארבל ואומרים, אם יש פה מדרגות חייב להיות עוד פתח, והם עושים מבצע שאנחנו לא נאריך, אנחנו רוצים להספיק עוד דברים, ונכנסים פנימה באחד מימי הסליחות, כשבחוץ אנשים תוקעים בשופרות שלא ישמעו שהם פתחו את המקום, וכשהם מגיעים לפה הם מרגישים משב רוח ומזיזים מפולת של אפר ואבנים ומגלים מערה כפולה, מערת המכפלה. היום אנחנו מעריכים שפה קבורים האבות והאימהות, ומה שאנחנו רואים את המצבות כנראה נבנו לכבודם של האבות והאימהות, אבל לאו דווקא בדיוק איפה שהם קבורים. זה מה הכוונה שיש שני חללים? כן, חלל מתוך חלל, הם זחלו מאחד לשני. אבל זה לא בקרקע? זה בקרקע, הם ירדו פה כמעט 8 מטר כדי להגיע לחלל הזה, כלומר זה החלל שנמצא מתחת לבניין. זה מה שאנחנו יודעים היום. נועם ארנון כתב ספר המערה, הוא מצא עדויות ומחקרים שאנשים נכנסו ומצאו עוד דברים בתקופות קדומות, אפילו בתקופה הבריטית. יכול להיות שיום אחד נמצא דברים אחרים, אבל זה מה שאנחנו יודעים היום מהכניסה למערת המכפלה. במערות האלה לא עשו חפירות, אפילו שנכנסו אחר כך משלחת ארכיאולוגית, אבל היו עצמות אדם, זה כנראה היה מקום שהיו קוברים בו לאורך הדורות. ונמצאו כלים, קנקנים וכל מיני צלחות מתקופת דוד המלך. אז זה בקצרה הסיפור של מערת המכפלה. תמונה מספר 8 זה אולם יצחק. זה בעצם הכניסה למערה הזאת. אוקיי? איפה זה קיים? איפה זה קיים? אז בואו אני אראה לכם תרשים. אחרי מה שהיה עם ברוך גולדשטיין הייתה ועדת שמגר שחילקה את מערת המכפלה בין יהודים לערבים. אתם יכולים לראות את החצר, שזה איפה שאנחנו נמצאים פה עכשיו, אולם אברהם, אולם יעקב, והמקום שאנחנו נכנסנו ממנו מכאן, זה מה שמותר ליהודים מתוך מערת המכפלה, ההתחלת. אני לא צריכה לתאר לכם מה קורה פה כשיש גשם ויש שלג, ואנחנו הולכים פה בתוך השלוליות בקור נורא. יש כבר קירוי מוכן לחצר פה, להנמיך קצת, בסדר, סליחה, אוקיי, שלא נפריע להם לתפילה, אתם שומעים אותי? אוקיי, יש כבר קירוי מוכן, אבל רק מחכים לאישור של הדרג הפוליטי, כמו ההנגשה, שיתנו לקרות את המקום הזה, שזה בעצם השטח הגדול ביותר שנשאר לתפילה של יהודים במערת המכפלה. מה שאנחנו רואים פה מאחורה זה מסגד ג'אוליה שככל הנראה נבנה על בית עלמין יהודי עתיק שהיה בצד ההוא של מערת המכפלה. פעיל, כן, פעיל עד היום, נמצא ממש מאחורינו. קבר אבנר בן נר בחוץ, אנחנו עוד מעט נספר. ואולם יצחק, שזה האולם המרכזי, 10 ימים בשנה המערה פתוחה רק לערבים בחגים שלהם, ו10 ימים בשנה פתוחה כל המערה לנו, בעיקר בחגים, חול המועד, ימי הסליחות, חיי שרה, וזה המציאות שיש לנו היום.
רגע, המערה, מערת יצחק, אוהל יצחק, אז רק גם להם 10 ימים בשנה זה פתוח? לא, כן. 10 ימים בשנה יהודים לא יכולים בכלל להיכנס, כל המערה, גם המקום הזה פתוח רק לערבים, ו10 ימים הערבים לא יכולים בכלל להיכנס, וכל המתחם פתוח ליהודים. ואולם יצחק? גם אולם יצחק, כן, בכל המועד, יומיים. רוב השנה סגור. רוב השנה סגור, סגור ליהודים. אבל זהו, אני רוצה לסכם, לפני שנעבור, אתם יכולים לסכם. המערה המקורית כאן, איפה היא נמצאת, מתחת לאדמה, זה פה, מתחת פה, אולם יצחק, כאן המערה נמצאת, מתחת, בערך במרכז. אני רוצה לסיים בסיפור על האחות של סבתא שלי, ואנחנו נלך לתחנה הבאה. הדודה לאה שפירה, יעקב שפירה בעלה, למד בישיבת סלובודקה, והם גרו פה בחברון. והייתה לה כובסת ערבייה, והיא סיפרה שיום אחד היא ביקשה ממנה, ביקשה לשאול את הסמלה שלה, והתחפשה לערבייה והגיעה להתפלל פה במערת המכפלה. ואני הרבה פעמים כשאני מגיעה להתפלל פה, ואני לא צריכה להתחפש לערבייה, ואני יכולה לבוא כמו יהודיה גאה, ועל אף כל הקשיים והחלוקות, ואנחנו עוד לא הגענו, איך אומרים, אל המנוחה והנחלה, אבל יהודים זוכים להתפלל במקום הקדוש הזה, אשרינו. בואו נמשיך. היום היה פה ברית, ברוך השם. ברוך השם. בואו. אתם יכולים קצת להתרשם ונמשיך הלאה. בסדר. יש פה מלא אנשים. כן. אחת שלא היו לך. 80 איש יש. כן, כמה. ספרתי, לא ספרתי. בסדר, מי שבא, ברוך הבא. כן. אפשר לראות? כן. מימיננו אולם אברהם ושרה, משמאלנו, הפוך, מימיננו יעקב ולאה, משמאלנו אברהם ושרה. בעצם פתח הנרות הוא ממש פה מאחור. מה? לאט לאט אנחנו מכניסים. בימים שהמערה פתוחה להם, בואו נפתח שלא תתקי. מקפלים הכל, יש סגירות על הארונות עם מנעולים שהם לא יהרסו, ויש איזה מתחם ששמים את כל הציוד בצד עם הזיכונים סגור, בכל זאת תמיד יש השחתות. מדרגה השביעית, אבל אתם בוודאי לא רואים את המדרגה. אם תסתכלו מהצד, אפשר לראות את שרידי המדרגות שהיו ממש על הקיר, בסימן שזה מדורג. רחבעם זאבי, גנדי, שהוא היה ילד, הוא סבל מההתנכלות שהייתה ליהודים במדרגה השביעית. זה הפך להיות סמל של השפלה. הרב סלונים, הרב של חברון, כתב מכתב לרב קוק שהוא מבקש ממנו לפנות לנציב הבריטי להגן על היהודים שמגיעים להתפלל פה. הוא תיאר ששופכים עליהם ביוב, זורקים אבנים, מנבלים את הפה. שאל איפה השלטון הבריטי שיגן על היהודים שמגיעים להתפלל. ולכן אחרי מלחמת ששת הימים, אחרי פיגוע שהיה פה, גנדי השתמש בזה כתירוץ, הביא את חיל ההנדסה והרסו פה את המדרגות. היום אין 7 מדרגות, אבל עדיין אנשים, כמו שאתם רואים, מגיעים להתפלל פה. יש הרגשה שהמערה היא בעצם במפלס הקרקע, וכשאתה מתפלל פה, יש איזושהי קרבה למערה המקורית שנמצאת מתחת למבנה הגדול. זה הקיר של אולם יצחק, כן. אתם רואים למעלה את הכנסייה. הפתח זה איפה שהמסגד כנראה.
אז איפה המדרגות? המדרגות היו פה לאורך, היו לכל האורך, לא רק מדרגות, היה פה גם שער, שממש נכנסו. נכנסו לכיוון הזה? לא, נכנסו בסוף המבנה, ומאחורה, מהצד הצפוני, יש כניסה. יש כניסה. כמה שנים עוד היה פתוח פה הדרך, הייתה כניסה משם. כן, יש עדיין כניסה, אבל רק לערבים לא נותנים לנו להיכנס. בוא נאמר ש... כמה מדרגות היו עד הכניסה? אני לא יודעת, אבל הרבה, לכל האורך היו מדרגות. 30 ומשהו. מקביל למדרגות שבצד השני. תודה, שלומי. בואו נמשיך. לבית רחל ולאה. ערבים נכנסים מהשכונה שלהם. כן. תושבי קריית ארבע, לפני שהייתה החלוקה הזו, היו מגיעים מקריית ארבע דרך סמטת ערב ונכנסים דרך הפתח ההוא שנמצא בצד צפון. בואו נמשיך הלאה. זה הכנסייה שאמר שם? הכנסייה אפשר לראות אותה למעלה. אתם רואים אותה? כן? ואחר כך את המסגד שהוסיפו הממלוכים. יש פה גם צורה של פתח. ממש כן, כן, זה היה פתח, היה שם שער. היה שער, אבל לא פנימה. זה היה שער והיו מדרגות. את יכולה לראות תמונות. אני חושבת שיש לי בספר תמונה של המקום הזה שאתם יכולים לראות. כן. שמעת רואים את השער והמדרגות ואת האנשים במדרגות השיט. על מרעידות אדמה שהיו? זה באמת נדיר. שאלה שלך נכונה. אפשר לראות קצת סימנים, אבל אני חושבת שזה המבנה כמעט היחיד בעולם שהוא בין 2,000 שנה ונשאר שלם ומשתמשים בו לאותו שימוש. שלום עכשיו, אנחנו גם נגיע למדרגה השביעית? שאלה טובה. אני שמה שמועים. יש לך פה במה טבעית. שפטים לחברה. לא צריך במה. שלום וברכה, חג שמח. הסיפור שלנו מתחיל לפני 4,000 שנה, כן? הייתם במערת המכפלה? אברהם אבינו מחפש לקבור את שרה אשתו. כולנו מבינים שהוא לא קונה את מערת המכפלה רק בשביל לקבור את שרה, אלא זה הרבה מעבר לזה, והמפרשים אומרים שאברהם אבינו הגיע למדרגה שהוא יכל לגאול את מערת המכפלה רק אחרי שהוא עבר את 10 הניסיונות. רק אחרי שאברהם אבינו עבר את 10 הניסיונות, כולל הניסיון של עקדת יצחק, רק אז אברהם אבינו מגיע למדרגה של לגאול את מערת המכפלה, ובאמת כתוב שם, ויקום השדה, ממש שדה המכפלה, ממש קם לתחייה. כי כשיהודי נוגע בארץ ישראל, או גואל מקום בארץ ישראל, אז ארץ ישראל נענית לו. והסיפור שלנו פה בעצם זה המשך של הסיפור של אברהם אבינו, כשזה קרה לפני כ-10 שנים. יש ערבי בשם יוסף זאטרי שירש את הבתים האלה, הוא נקלע לחובות, איך שהוא מגיע אלינו, אנחנו יוצרים איתו קשר, מתחילים איתו את התהליך, מבקשים ממנו את כל הניירת, בודקים, מצליבים, בודקים שהניירת מצוינת, עושים איתו את העסקה. עסקה זה דבר מאוד מאוד ארוך, מאוד יקר, מאוד מורכב, מאוד מסוכן. צריך לדעת שהעם הערבי הוא לא ישר במילים עדינות. עוד לא פגשתי ערבי שלא משקר ולא מנסה להקות ולא מנסה לגנוב, ופגשנו הרבה ערבים, אז יש פחות, יש יותר, אבל עוד לא פגשתי ערבי ישר. ולכן הכל צריך להיות מאוד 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 מתועד, מאוד מגובה, מאוד מצולם, וברוך השם עשינו את הכל, בזכות זה אנחנו יושבים פה היום. סיפור קטן אחד נחמד, באחד, צריך להבין שכשאנחנו עושים עסקה כזאת, בעצם אף אחד לא יודע מזה, חוץ מהחברי העמותה מאוד מצומצמים, העורך דין, האיש שטח, אף אחד לא יודע, לא היישוב היהודי בחברון, לא שבק, לא משטרה, לא צבא, זה עסקה שנעשית מאוד מאוד בשקט, כדי גם שהיא לא תיפול וגם שהערבי לא יסתבך. אחרי שכבר התקדמנו איתו בעסקה, וכבר הוא הוציא מפה את המשפחה, היה פה המשפחה של ערבים שגרה פה, שילמנו להם שכר דירה קדימה מראש כדי שיעברו לבית הלאה במשך הרחוב, וכמובן שהם לא יודעים שזה אנחנו שילמנו, אבל יוסף מעביר להם, הם עוברים דירה, והבית נקי מערבים, כדי שנוכל, כשנרצה לממש, נוכל להיכנס בלי שיהיה לנו בעיות עם ערבים שנמצאים פה. ובאחד מערבי שבתות אנחנו יורדים, אני גרה באדמות ישי, אנחנו יורדים, אנחנו רואים שיש אור למעלה בדירה איפה שהמשפחה גרה. אנחנו מבינים שמישהו פלש לנו לבית, אנחנו מתעדכים עד מוצאי שבת, כי בכל אופן זה לא פיקוח נפש. ואומרים ליוסף, יוסף, מישהו נכנס לבית, ויוסף אמר לנו, מה פתאום, אין מצב, אף אחד לא נכנס, אמר לו, יוסף, יש אור, מישהו נכנס. בודק, הוא אומר, נכון, המשפחה שגרה, הגיעה חג הרמדאן, נהיה להם צפוף, כל החמולה הגיעה. באו, נכנסו, אל תדאגו, 3 שבועות והם בחוץ, נגמר החג, הם יהיו בחוץ, עברו 3 שבועות והם לא היו בחוץ. לא ידענו מה לעשות, הקפנו את כל התהליך מול יוסף.
ואמרנו, עד שאתה כבר קיבלת על זה מאות אלפים, על זה שהוצאת את המשפחה, אין המשך עד שאתה לא מוציא אותם, תמצא פתרון, אתה לא מוציא אותם. והוא לא מצליח להוציא אותם, אנחנו מבינים שהרשות הפלסטינית כנראה חושדת בו שהוא מכר ליהודים, המשפחה יושבת לנו פה בתוך הבתים, בתוך הבית הזה, ובעצם זה כל הבית הזה, זה בית עצום, זה כאלף מטר. מה שמדהים זה שהקדוש ברוך הוא יש לו את הפתרונות שלו. יום אחד אנחנו מקבלים הקלטת שיחה שיוסוף מתקשר אלינו ושולח לנו הקלטה של שיחה שהאשת, זאת שהייתה גרה פה, בעלת הבית, התקשרת אליו בהיסטריה שהיא שומעת שיש פה נחש גדול שמסתובב בבית והוא חייב לעשות פה הדברה והם יוצאים מפה, ובאמת באותו יום הם יוצאים. עכשיו זה נשמע כאילו צ'יסבט, פנטזיה, שתדעו שזאת האמת, אמיתה, כאילו זה מה שהיה, הם יוצאים מפה. ובאמת אז אנחנו מבינים שאין ברירה ואנחנו צריכים להיכנס, למרות שלא רצינו עדיין להיכנס, רצינו להתקדם עם יוסוף לעוד עסקאות, וכבר היינו איתו בתהליך של עוד עסקאות מאוד מאוד יפות, אבל שלצערנו לא היה ברירה אלא להפסיק אותם כדי לא לאבד את כל הבתים. וברוך השם נכנסנו לבית החבלה בפסח האחרון, עשינו פה את ליל הסדר, כל הינואר של קריית ארבע וחברון הגיעו לפה, עשו פה ניקיון משוגע, היה מאוד מרומם, מאוד מרגש. ברוך השם אנחנו פה כרגע, אנחנו מה שנקרא מבוגצים כמובן, הערבים הגישו בגץ נגדנו על זה שאנחנו פה, למרות שיש לנו אישור משר הביטחון להיות כאן. בעזרת השם נצלח. ליברמן, אני אומר לזכות ליברמן, היה לו קשה, לחצנו אותו מאוד, אבל היועצים המשפטיים שלו, שהם ממש חבר'ה מעולים, אמרו לו שזה לגמרי חוקי ושזה סגור הסיפור הזה ושאין בעיה שהוא ייתן לנו להיכנס, ובאמת יש לו את האומץ לתת לנו להיכנס. ואנחנו גם אומרים לו, אנחנו מנגנים לו על זה שלפני 50 שנה הרב לוינגר נכנס לממשל בחברון, ממש 50 שנה, בפסח לפני 50 שנה, ואמרנו לו, זה ממש סגירת מעגל, וחג הגאולה, חג חירות, זה הכי מתאים, ובאמת הוא נכנס לזה, ונתן לנו את האישור להיכנס, ובאמת יאמר לזכותו שזה פעם ראשונה. ירדו מהפרק. אנחנו כרגע שלוש משפחות כאן ועוד משפחה בבית לאה. בעזרת השם אחרי שנעשה פה שיפוץ, יש את בית רחל, יש בית רחל, יש בית לאה, יש ערבים שגרים בינינו. חברה שלי אומרת, אנחנו לא קוראים להם שכנים, כי שכנים זה מלשון שכינה. אז ערבים זה נייברס, אז יש לנו נייברס בינינו לבין בית לאה, בבית לאה יש עוד משפחה, בית לאה הוא גם מאוד יפה, למי שיש זמן לקפוץ להיכנס, הוא מאוד מיוחד, הוא קצת שונה מפה אבל הוא גם מקסים. כשנכנסנו לא היה מים, לא היה חשמל, יוסוף עשה פה שיפוץ בשבילנו, אנחנו רוצים שהוא ישפץ כדי שיפוץ לנו חזקה, ובאמת זה הוכיח את עצמו, כי הוכחנו שיש לנו עשרות מסמכים שמתועדים שהוא חותם לנו, שקיבל כסף עבור הריצוף ועבור החשמל, להכין את החשמל והתוכניות וכולי, שילמנו לו את הכל, הכל, הכל. לקחנו, לא צריך לספר את הכל. יש כל מיני, יש באמת, אבל עשינו פה, יש דברים שאי אפשר, פשוט אנחנו רוצים להמשיך הלאה בעזרת השם, אז אנחנו מעדיפים לא לספר את הכל, אבל... יוסף לא הקשיב לנו, והוא הסגיר את עצמו לארצות הפלסטינית, והוא עד היום, הוא חשב, הוא הלך למשטרה, החבר הציע לו שיגיש תלונה נגדנו, שחייב מסמכים מסויפים, שהוא זייף מסמכים ושהעסקה בטלה, ואז שיסגיר את עצמו לרשות ואז ישחררו אותו. רק מה? משום הרשות הפלסטינית מאמינה לנו ולא ליוסוף, והוא עדיין בכלא. אנחנו לא אוהבים בגלל שהוא בכלא. אנחנו אמרנו לו, אל תדאג, נדאג לך, ניסינו להוציא את אשתו ואת הילדים, שלחנו רכב להוציא אותם, אין לי זמן, זה סיפור ארוך, אבל רצינו לעזור לו לנצל, וגם זה היה תכנון מראש, והוא חשב שהוא יגיד שהוא לא מחר, ואז הוא ילך לרשות והוא ישתחרר והכל יהיה סבבה, וזה לא. יש דברים כל הזמן, ערבים בשביל כסף, מה לעשות, ערבים בשביל כסף מוכנים למכור, כן. יש כל הזמן פניות ליישוב. רק שזה מאוד מורכב, זה לא כל פנייה, כמעט מתוך את זה 40-50 פניות יש בית אחד שיוצא שהוא כל הזמן. לפחות פעם קיבלתי טלפון מאיזה ערבי ש... סליחה שאני מקצרת, אנחנו רוצים להספיק עוד הרבה דברים. תודה רבה. תהנו בהצלחה. ושיהיו עוד הרבה בתים בעזרת השם. הבית הזה למשל היה פעם לקח לך. לא. הם מוזמנים מפה.
ללכת טוב, אחרי אנחנו מכיר את החופות על עובד אותו, אולי ככה על מסתכלים אותו. כן. טוב, בואו. זכות גדולה, הבית הזה, הוא יש לו כולל את החנויות שם ממש עד הקסבה, שזה... כולל את החנויות? כן, כן, כל מה ששם למטה, כן, זה מגיע ממש עד הקסבה. בית לאה שם ליד החנוכיה הלבנה. כן. כן. שמאלה שם יש לי זאת רחוק. זו גישה ל... איפה ראית? כאן, ממש כאן, העמדה הזאת של החיילים. זה הכניסה למערת המכפלה לצד הערבי. וגם כניסה לקסבה. כן. מה שהיא לא סיפרה, לדעתי, אחד הדיונים בבג"ץ, בבית משפט, על המנהל טען שהם לא ביקשו רשות להיכנס. אם היו מבקשים רשות, אז העורך דין אמר, אף פעם אתם לא נותנים רשות, תנו לנו דוגמה, אז הנה הם נתנו רשות. אז היה בעצם איזשהו דיל שהם יצאו משם וייכנסו לפה, אבל זה, איך אומרים, קצת... כן. לי יש צילום שאני הסרטתי כאן, שכשהם נכנסו, הערבים יצאו ואמרו מברוק. אבל אחר כך אתם רואים כבר יש המעורבות בינלאומית שעשו פה את הצביעה הכתומה הזו וזה, וכבר דברים... מה זה? ההתערבות של ה-HRC. וגורמים בינלאומיים שכבר נוצר איזשהו יותר מתח וחיכוך. בינתיים, איך אומרים? סטטוס קוו כזה. זה בדרך כלל... לא מיוקצח ולא מידות. לא תמיד, אבל... כן. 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 לא. לא, אני אספר על החנויות, נראה לי קצת בהמשך. נראה לי שאני אספר על זה בהמשך, תזכירי לי, אחרי כיכר גרוס, ונדבר על ה... אני חושב שתמיד, כל השנים, בדיוק אותה משפחות שלי לא... כן, כן. אין דור צעיר, ממש. יש דור צעיר. שפירה, הוא נרכש על ידי היישוב היהודי בחברון, אנחנו גרנו פה בקומה האחרונה, ולצערנו גורשנו, עד היום הוא אטום. זה היה בשנה שאחרי גוש קטיף, שנה אחרי. לא נולדתי מחברון. המצב היום שזה בהליכים משפטיים, מקווה שנצליח יום אחד לחזור, שילמנו כסף מלא. הבית הזה נקרא בית שפירה בגלל שבמקום זה, בחול המועד, נרצח הרב שלמה שפירה, השם ייקום דמו, תשס"ג, ולכן הבית ממול בעצם נקרא בית שפירה. ולמה? תביעה של הערבים למשטרה שהרכישה לא תקינה, ולפי החוק, תוך 30 יום, כשזה פלישה טרייה, הם יכולים בלי הליך משפטי לפנות. אז אפילו שזה היה אחרי 30 יום, לפני משורת הדין, בג"ץ נתן להם אישור לפנות אותנו בכוח, לפני שנעשה בעצם בירור משפטי. בואו. מה? ממשיך תהליכים? ממשיך על אש קטנה. קטנה, כנראה שנעקצנו פה וזה ערבי עשה פה רמאות, לקח סכום ענק, ולא על תעודות מספיק אמינות. כן. זה המשך של בית לאה, היה שם חלון. כן, כן, כן. הבית עומד ריק, כן. אנחנו נכנסים עכשיו לכיוון המקום שהיה הרובע היהודי בערך מלפני 500 שנה. אפשר לתאר שכשהרב מלכיאל אשכנזי קנה את הקרקעות של השטח שאנחנו כבר ניכנס אליו, זה היה קצה העיר. בואו נראה מה קורה. באזור הזה היה חן, מקום עם עגלות שהיו נוסעים לירושלים, איפה שהיום תחנת הרכבת. פה היה חניון.
מה? מה לא הבנת? איזה מה? כל הזמן מה? פה לא שומעים, פה גרים. ממול זה רשום כרכוש וואק. אז ברוך השם שזה שומעים. הם בנו על ה... אני אספר, אבל כמה מילים על המקום שאנחנו נמצאים. עברנו דרך אנדרטה לזכרה של התינוקת של עבד פס, שנרצחה כאן על ידי צלף ערבי מאבו סננה ממול. התינוק, ממש כאן את רואה, יש אנדרטה כזו עם תמונה, עם סלע בצורת עגלה. ואנחנו קצת רואים פה את השרידים של חורבות של בתים שהיו שרידי הרובע היהודי. כשאנחנו הגענו לפה, אחרי מלחמת ששת הימים, לא מצאנו את הרובע היהודי, אולי חוץ מהבית של חכם צרפתי, שהיה איזה קצת בצד היותר מערבי. הכל פה היה חרב, ועל חורבות הרובע היהודי, במקומות שהיו קדושים לנו, עשו דברים לבזות אותנו, כמו בית כנסת אברהם אבינו, שעל חורבותיו בנו דיר עיזים, ועל בית כנסת בית יעקב, שבנה הרב אליהו מני, בנו את השוק הסיטונאי שראינו שם. בואו ניכנס עכשיו, קצת תראו עכשיו מהבינוי ש... בוא נאמר, אם הייתם באים לפה לפני 100 שנה, לא הייתם רואים פה את האור ואת הרווח. הרובע היהודי היה צפוף כל כך, עד שמתואר שאת האנשים המבוגרים היו שמים לגור בקומות העליונות, בגלל שהיה כל כך צפוף ולמטה לא היה אוויר ואור. אבל היום יש לנו בינוי יפהפה, ובואו נעבור לבית כנסת אברהם אבינו. אנחנו רואים פה שרידים מהחורבות. של בעצם שרידי הרובע מאחורינו, איפה שהדגל שאתם רואים מאחורה זה כבר הקסבה, הרובע היהודי. הביטונדות פה זה גידור שהצבא עשה בעקבות איזה בלגנים שהיה פה עם משפחה ערבית ששפכו חומצה על ילדי הגן ועשו בלגנים, והצבא סגר את המקום. מאחורה, היום הם או נטושים או שערבים גורים שם. מה? לא, לא נראה לי וואק. נראה לי נטוש או שם. אנחנו כ-80 משפחות בחברון. הרוב היהודי, בעזרת השם, כן ירבו. תברכו אותנו, זה הקטן גדול יהיה. הרוב היהודי, בניגוד לעיר הקדומה שנעלה עליה אחר כך, נבנה בלי חומה, כשכל בית צמוד אחד למשנהו, וזה מה שיצר את ההגנה. והיו לנו כמה פתחים בודדים, שתיים או שלוש, שנתנו להיכנס לרובע היהודי, כשבמקור הם נבנו כפתחים גדולים, ועם השנים והתקפות של בדואים וכל מיני אנשים שסיכנו את הקהילה היהודית פה, בעצם השער הלך והצטמצם ונהיה קטן. אנחנו אמנם קבוצה גדולה, אבל אולי נעשה איזושהי שיירה של לצאת ולהיכנס, ובואו נציץ על השער שממנו נכנסו מהקסבה לרובע היהודי. כן. הרב מלכיאל אשכנזי קנה את הקרקעות האלה לפני 500 שנה. אני
מציעה שנעשה איזושהי שרשרת של מי שרואה, אפשר לראות את השער הגדול ומאחוריו פנימה כבר שער קטן יותר, מי שראה שיצא וייתן לאחרים להסתכל, סליחה שהמקום הזה לא מסודר לצורך התיירות, אבל אני חושבת מספיק חשוב לראות ולטעום קצת איך חיו. כן? אמרתי, סליחה שהמקום לא כל כך מסודר לצורכי תיירות, אבל בכל זאת נותן לנו קצת לטעום איך היה הרובע היהודי עם ה... בסך הכל, על פי צורת הבינוי, אפשר להבין שהם התמודדו פה עם סכנות. השער הגדול מאחור הגבוה ובתוכו שער קטן יותר, מי שראה שיצא וייתן לאחרים להסתכל. איפה כניסה לבית כנסת? הבית כנסת עוד מעט אליך, עשינו, סליחה, פנייה לשער רגע. תציצו על השער הגדול והעמוק יותר הקטן ונמשיך לבית כנסת. מה מרפא של הרב אליהו?